חנוכה. מדוע פרץ מרד המכבים? חכמים מלמדים אותנו שאנטיוכוס הרשע, מלך יוון, גזר שלוש גזרות על עם ישראל. לא לקיים יותר מצוות ברית המילה, אסור לשמור שבת ואסור ללמוד תורה. שלושת הגזרות הללו הן התנגשות חזיתית בין התרבות היהודית לתרבות היוונית. התרבות היוונית מדברת שהגוף, המציאות החומרנית, היא העיקר. עם ישראל אומר לו, גם את הגוף במצוות ברית המילה אפשר לקדש. בנקודה הרגישה ביותר, יצר המין, גם שם אפשר לגעת בעולם הרוחני. מצוות השבת, גם במימד הזמן אפשר להגיע אל הרוחניות. העולם הוא לא רק שישה ימי מעשה, יש גם צד רוחני שנמצא בתוך ימי השבוע. בלימוד תורה, העולם הזה הוא לא רק עולם פיזי, יש גם עולם רוחני, עולם מחשבתי שעומד ביסוד הכל. שיהיה לכולנו חנוכה שמח.